בסדר? הגלית שלי של הצופים עכשיו ראיתי. היא מסתכלת לה על הפסק. את יודעת שמשה קרא לו אותו דבר, אבל הוא היה יותר קטן. אני בגלל זה הלכתי להדביק לה את זה, שלא יהיה לצלקת, מקווה שלא תהיה לה. יאב, כן, זה על הגבה. תגיד לה בהצלחה, היא תכף מופיעה. לא, אבל אני מסתדר. ביוב ביוב. בהצלחה. לא. רגע, לא אתה. כזה רגיש. תעשה תנועות. תעשה הודות. יובי, מתי את מופיעה? לא, בוא, שתבוא לצל. אל תעשה. בוא, יובי. יאב, תרם אותי. בוא נעמוד בצל. זה וידאו. בסדר, בוא. שני צעדים אחורה. תתקדם אליי. אנחנו הולכים. לא זה. אבל לא. איפה אתם הולכים? ביי יאב. היית יפה. אמא, תגלי את החכמה, לחצתי פה. לא ידעתי על מה ללחוץ, אז לחצתי עליו. אור! לוטם! די! אמא, איך מפסיקים את הוידאו לראות? איך מפסיקים את הוידאו לראות? לא, אל תזוז! אל תזוז! לא לזוז! תסתכל! בוא! אמא, אני לא תופסת אותו! אתה לא תופס אותו? תנסה. ניאו-נאצי